שלום לכולם. פה אני בונה כספת גדולה. קיצור, הרבה מחשבה, הרבה תכנון ועשייה. מה שאני רוצה להראות לכם זה החיבור של המנעול רתק והחיבור של הצירים. הצירים כמובן זה בחריטה כדי שיהיו מדויקים. שמתי מוט אחד קומפלט על שני הצירים וריתוך עם 70-18. חבר'ה, אלקטרודה לינקולן היא יותר קלה להדלקה, היא נקראת אצלהם L4, יותר קלה, אבל הזיק ה-4 לפי דעתי יותר מעולה בנושא הזה. קשה להדלקה, אבל עובדת יותר טוב. עכשיו, המנעול הזה רתק, עכשיו זה סגור, הדלת כבדה מאוד, חבר'ה. שזה הצירים חייבים להיות גדולים. קודם כל, אני אפתח לכם את המנעול. תסתכלו, זה ממש בול. אני את כל הרתוחים עשיתי לפני המכה של הגשם הגדול, ומאז אני שוכב חולה. התקררתי, לא יודע למה, אבל עכשיו אני משתפר. אם אני יכול לצאת לעשות סרטון, זאת אומרת המצב שלי משתפר. נשאר פה שיופים לגבי הדלת. אני ממליץ צבע מיד כשמסיימים, צבע ראשוני. שימו לב, הריתוך קומפלט על הכל, כל מקום אפשרי. זה מנעול רתק, חבר'ה, חייב להיות חזק. להפך, אני אתן את זה עוד מכות בפטיש ואני אבדוק. אפס זה טוב, יש לי זכוכית מגדלת, אני אבדוק אם יש סדקים, כי זה פלדה וזה ברזל רגיל. הקישור ביניהם עשיתי עם 70-18, זה נותן לזה יותר חוזק. דבר פשוט, פשוט לא לרתך בצד הפנימי. שימו לב, פה לא מרותח. אם זה היה מרותח, נתקע, לא היה נסגר כמו שצריך. כמובן שלפני כן אני הצבתי, עשיתי ניסיונות בהתחלה פיקים, אחרי שראיתי שהכל בסדר שמתי ריתוחים מלאים. אני מזכיר לכם, תהיו מנויים ביוטיוב לגבי קבוצת חובבים במסגרות בוואטסאפ. חבר'ה, אנחנו מלאים כך שהסינון יותר גבוה. אין מה לעשות, לא כולם מתקבלים. אז שיהיה שבת שלום לכולם ובהצלחה. תוספת לסרטון, למה מנעול רתק? כי לא ניתן לסלוף אותו, לא ניתן, סגור, אי אפשר להכניס לום, להקים את המנעול או לשבור אותו. זה סיפור. זה גם אם תביאו דיסק זה עושה רעש. זה היה תוספת לסרטון. כל טוב.